בגלל ביטול עבדות החוקית, אז נוצרו מגרעות עכשיו, כי אין אחריות על הנכס הזה. בעזרת השם זה יחזור. הם ירצו הגויים להיות עבדים שלנו. זהו הרב אליעזר קשתיאל, ראש ישיבת בני דוד באלי. הכי טוב להיות עבד של יהודים. הם שמחים להיות עבדים, רוצים להיות עבדים. הישיבה הזו מיועדת לבוגרי המכינה הקדם צבאית, המוכרת והיוקרתית בציונות הדתית. רבים מהם מגיעים אליה לאחר שהם מסיימים שירות צבאי. במקום שהוא יהיה סתם מסתובב ברחובות ועושה שטויות ואלימות ומזיק אחד לשני, עכשיו הוא יעבד, החיים שלו מתחילים להתנהל. לפי הרב קשתיאל, האדונים הם היהודים, העבדים הם הערבים. החלוקה לא מקרית, זה עניין ביולוגי, בעיות גנטיות. יש מסביבנו עמים כאלה, בעיות גנטיות. תשאל ערבי פשוט, איפה אתה רוצה להיות? הוא רוצה להיות תחת הכיבוש. למה? כי הם לא, יש להם בעיה גנטית, הם לא יודעים לנהל מדינה, הם לא יודעים לעשות כלום. תראה איך הם נראים. והנה התורה כולה, תורת הגזע. בוודאי שיש גזענות, מה אנחנו לא יודעים שיש גזעים שונים בעולם, מה זה סוד זה, מה זה לא נכון, זה נכון, מה לעשות? בעוד יומיים עם ישראל יציין את יום השואה, בין היתר את החלוקה של הנאצים לגזעים, עליונים ונחותים, והנה בגרסה העברית. כן, אנחנו גזענים, אנחנו מאמינים בגזענות. יש גזעים בעולם ויש תכונות גנטיות של עמים, וזה דורש מאיתנו לחשוב איך לעזור להם. יש הבדלים בין גזעים, וזה בדיוק סיבה להשית עוזרה. מי שמחה להחליט מי זה מי? אני רואה שאני מגיע להישגים הרבה יותר מרשימים ממנו. ראש מוסדות בני דוד, הרב אלי סדן, עומד מאחורי הליהוק של הרב רפי פרץ לראש איחוד מפלגות הימין, כעת המועמד המוביל לתפקיד שר החינוך. רק הרב פרץ הורשה לשאת דברים בפני תלמידי המכינה לפני הבחירות. נתניהו ובנט סורבו. רבני בני דוד מהווים את התשתית הדתית, הערכית והחינוכית של מי שמיועד להוביל את מערכת החינוך שלנו. כיצד הם רואים את השואה? השואה באמת זה לא שהרגו את היהודים, זאת לא השואה. כל התירוצים האלה כמו זה אידיאולוגי או זה שיטתי או כל מה זה, לא שטויות. זה כיוון שזה נבע מתוך אידיאולוגיה, במידה מסוימת זה יותר מוסרי מאשר סתם שאנשים רוצחים. הומניזם, כל התרבות החילונית זה אנחנו מאמינים באדם, זה השואה. השואה באמת זה להיות פלורליסט, כן? להאמין באני מאמין באדם. זה נקרא שואה. זהו הרב גיורא רדלר, וזו ההגדרה שלו לשואה. הקדוש ברוך הוא כבר הרבה שנים צועק שנגמרה הגולה, אבל אנשים לא מקשיבים לו, וזאת המחלה שלהם שאותה צריך לרפא על ידי השואה. שימו לב לשיעור המדהים הזה, תחת הכותרת היחס לשואה. כך הוא מחנך את תלמידיו על הנאצים ועל היטלר. ההיגיון של הגרמנים הוא נכון יחסית לעצמם. אומר היטלר שקבוצה מסוימת באוכלוסייה היא זרע הפורענות לכל האנושות, בגללה כל האנושות תלך לאבדון, הם מרעים לאנושות, ולכן צריך להשמיד אותם. את הדלוג הזאת נשמעת לך לא הגיונית? רעה מאוד. זה לא נשמע מוסרי. משה רבינו, אכזרי רשע כמו היטלר? למה לא? יש דבר אחד רע בעולם וזה להיות צבוע. משנה לך אם הורגים אותך עכשיו מסכין או הורים, כמו שהרגו את הגג או שהורגים אותך בתגזים, סליחה. התלמידים נדהמים, מנסים לסתור את הרע והוא ממשיך בשלו. בוא נתחיל מהשאלה אם היטלר צודק או לא. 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 הוא האדם הכי צודק שיש. ודאי שהוא צודק כל מילה שהוא אומר. באידיאולוגיה שלו הוא צודק. יש עולם גברי שנלחם, שעניינו כבוד, שעניינו חוות לוחמים. ויש את העולם הנשי הרוחי המוסרי שלתת הלכי השנייה. ואנחנו חושבים שהיהודים הם אלה שנושאים את המורשת הזאת, מנסים במילים שלנו לקלקל את כל האנושות, ולכן הם האויב האמיתי. עכשיו, הוא צודק ב-100%, חוץ לשום הצד הלא נכון. האמירות האלה חוזרות על עצמן שוב ושוב בשיעורי בני דוד לאורך השנים. לא פליטת פה, אלא אג'נדה סדורה. ראשי הבית היהודי כהנה, סדן ופרץ, עושים שימוש במכינות הקדם צבאיות כדי להפנים בחניכים ערכים משיחיים. החומרה שבדבר נובעת מכך שמשרד החינוך, שאמור להיות אחראי על התכנים, נמצא בידיים שלהם. ייתכן, ובקרוב מי שמזוהה עם התפיסות של המכינה והישיבה הזאת, יהיה אחראי על חינוך תלמידי ישראל. So this is the fact. The fact on the ground is Judaism is subservience to God. Zionism is a transformation to a base nationalism. It is totally contradictory. It is antithetical to this Tower Judaism. The fact is, no matter what the Zionists or all they're going to come with their intimidation or their whatever explanation, the fact is Judaism
does not accept Zionism. It cannot accept Zionism. In every aspect of Zionism, it's contradictory. It is based on blasphemy. Secondly, in its actions, it's criminal. You're not allowed to kill or steal. In its essence, we're not allowed to have a state. But on top of that, being that they came to Palestine, they created the state by driving the Palestinians from the land. Yes, they started at the beginning buying land because the Arabs and Muslims knew that the Jews they just want to buy a piece of land. They didn't believe in the furthest thought that it could be that they want to make aspire to create their own land. But so they then realize what they're doing, that they want to make their own state, so they stop selling. So then the Zionists came with Der Yassin, Rabbi Beck told me, and those other rabbis, they cringed when they spoke about Der Yassin, how friendly the Arab and Muslims were, and beyond words when the Zionists came in and murdered them, how as a Jew, how we felt. So the Jews around, as a Jew, we cannot accept the murder and the killing and the oppression and all the subjugation, the everything that's what the Zionists are doing mentally and physically, how every person is maimed. There's not a family that doesn't have a member somewhere that was not murdered. This is against our Torah.